אנחנו חוזרים לפרשת המסרונים ואומרים לילה טוב לשופט בדימוס דניאל ארנסט. שלום לך, לילה טוב אדוני. זה שעבר שופט בית משפט השלום בתל אביב. כמה זה מקובל מה שראינו בין השופטת לחוקר הרשות לניירות ערך, מסרונים כאלה לתיאומים? זה לא מקובל בכלל. אני לא זוכר אף מקרה שהיה דבר כזה. אני לא מכיר אף מקרה שהיה בכל תולדות המדינה. זה דבר לא מקובל. ויש עם זה בעיה קשה, כפי שכל המערכת גם הבינה והגיבה בהתאם. אני מוכרח לומר שלא כל המערכת, כי הייתה איזושהי סוג של תגובה אתמול, של דוברות בתי המשפט, שככה ניסתה אולי קצת לטשטש את העניין, כי מחשיפת התכתובת המלאה שראינו היום, עולה הטענה שבעצם הכל היה כאן סביב איזשהו עניין טכני, ולא משהו מעבר לזה. כמו בכל עניין, יש טענות בעד ויש טענות נגד. ברור שהשופטת מנסה להסביר, מנסה להתגונן. קראתי שהיא שכרה גם עורכי דין. אז מנסים לתת הסבר. ייתכן שיש הסבר, ייתכן שזה טעות, ייתכן שזה מעשה עיתולים, מה שנאמר שם, מעשה קונדס, אבל זה לא מתאים. שופט צריך להיות מכובד ברמה מסוימת ולהתנהג בצורה מסוימת. איך אפשר לטפל אבל במקרה הזה, כשאנחנו חוזרים, אתה יודע, לאירועים מן העבר שבהם מעורבים שופטים, שזיפו פרוטוקולים ומקרים אחרים של שופטים שהודחו, ועכשיו המקרה הזה שאומרים לנו מקרה בודד, וחוסר האמון של הציבור במערכת רק הולך וגובר. כמו בכל מערכת, גם שופטים הם בני אדם, ויש טעויות. אני כן, מסתכל על זה. כן, הטעויות שלהם, אבל אתה יודע, הן יקרות וכואבות יכולות להיות. נכון, ולכן בכל מערכת יש גם מערכות גיבוי, יש מגוון של שופטים, מגוון של דעות, ויש הרבה שופטים יותר מנוסים. אני מעריך שאם היו יושבים פה שופטים יותר מנוסים בתיק הזה, הם היו, לא היו נופלים בדבר הזה. ובהחלט בתיק שהוא תיק ברמה לאומית, ראוי לשים שופטים מנוסים, שופטים שיש להם ניסיון, ולא היו טועים, כי זו טעות חמורה. יכול להיות שהעובדה שמדובר בשופטת צעירה יחסית, היא 4 שנים נדמה לי שופטת, הייתה קודם לכן בפרקליטות, שזאת עוד בעיה שמצוינת, שאולי השנים שחלק מהשופטים עושים בפרקליטות, ככה משאירים אותם אנשי פרקליטות לכל חייהם במידה מסוימת, ומכאן גם התפיסת הדין המעוותת הזאת. אנשים מהפרקליטות הם אנשים טובים, כמו שאנשים מהמגזר הפרטי וסנגורים הם אנשים טובים. כשמגיעים להיות שופטים, יש אין תקופה של טירונות. בהתחלה יושבים בתביעות קטנות, אחר כך בעניינים מקומיים וכן הלאה, והם מתקדמים לאט. לא במקרה לא שמים שופטים צעירים בתיקים כבדים. התיק הזה הוא מאוד כבד, אבל בגלל שזה נושא של מעצרים, אז הנושא הוא איכשהו מוגבל, כי מעצר הוא בכל זאת, זה נקרא מעצר ימים. שמים את השופטים שהם בתורנות, וברוב המקרים או בכל המקרים אין כל תקלות. פה הראה תקלה חמורה, ויכול להיות שצריך לשקול בתיקים בהיקף לאומיים, תקשורת שמאוד מתעניינת, לשים שופטים ותיקים שבדרך כלל לא עושים כבר את התורנויות של מעצרים. אתה חושב שהשופטת הזאת יכולה להמשיך בתפקידה? אני חושב שיש פה בעיה קשה. המערכת מהניסיון, שופטים נשלחו הביתה על דברים יותר פעוטים. יכול להיות שיש לה שופטת הסבר, ויכול להיות שהעניין הוא תמים לגמרי, אבל כמו שאמרת, זה גרם לפגיעה בכל המערכת, זה כן גרם לאישי פגיעה באמון, ולכן אני לא יודע איך העניין הזה יסתיים. אני לא, לא בטוח. לא רק פגיעה במערכת, כי אתה יודע, קשה לראות איזה עורך דין או איזה עצור יוכל לבוא עכשיו לאולמה של השופטת, לא משנה באיזשהו עניין, ולא להיות מוטרד מהשאלה שאולי גם הוא הולך להיות קורבן של עניין כזה. תיאורטית, השופטת הזאת יכולה לדון בעניינים אזרחיים, אבל המערכת היא מאוד קפדנית, וגם אם השופט הזאת תישאר, וודאי תבין את זה, וודאי יגידו לה את זה, הקידום שלה לא יקרה. היא תישאר באיזשהו מקום די זוטר, כן. ולכן אני מניח שהיא בעצמה, באיזשהו מקום, אחרי שהשוק יעבור, היא תקבל את ההחלטה הנכונה.
השופט בדימוס, עורך הדין דניאל ארנס, לשעבר שופט בית משפט השלום בתל אביב. אני מודה לך מאוד, אדוני, שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה לך.